יום ראשון, שבוע טוב לכולנו. אנחנו בסטודיה היום עם דוקטור פרויד. שלום לך. אנחנו רוצים לדעת, קודם כל בוא תספר על עצמך. מאיפה הגעת? איך הפכת להיות אדם רפואי? מה אנחנו יודעים על פרויד? פרויד היברידי כיפי. אין מה לעשות, אנחנו אוהבים זיוני שכל, אז הוא כיפי. היברידי כיפי, אינדיקאי, T22, C4, ג'וינטים פשוט נפלאים. יותר מדי תאבון. לאנשים הסובלים ממשקל יתר זה יכול להיות נפלא, כי הוא תומך בתהליכים בגוף ולא מגרה קיבה להאכלת יתר. כלומר, אין לו מאנץ' כמו שאנחנו רגילים שאחרי צריכה יש לנו מאנץ'. אז פרויד מאוד חכם. פרויד הוא מאנץ' בעצמו. ונצלול לתוכה. שבוע טוב שיהיה לנו. אנחנו מחכים ומתרגשים לקראת עליית 4 פרקים שנגלעו לנו בתוך מרחבי המטה. פייסבוק יותר מדויק. אנחנו מחכים. פייסבוק אנחנו מחכים לסרטונים. מאמינים לכם, מתפללים, ווואו, איזה מרגש שהסרטונים עוקבו. א', זה אומר שהם, יש להם משקל, ב', זה אומר שהם יצאו יותר טובים ממה שנכנסו לשם. אז זהו, אני ממש לא תומכת דיבורי ומעשי סלקציה וצנזורה. אני בוטחת באופן ספייס וכאוס טוטלי, ואני אומרת שכל בן אדם כאינדיבידואל, כגוף בוגר, יודע מה הוא עושה עם מה שיש בידיו. אנחנו לא יכולים להמשיך להיות דיקטטורים בכיסוי צל. אנחנו צריכים לצאת לשמש ולהבין שהדיקטטורה שלנו היא מוגבלת לזמן מה. וכמה שיותר נחזיק את הגוף מתחת לעץ ולא ניתן לו לצאת ולפרוח ולהשתזף בשמש, ולא נלמד אותו את הכללים, כללי התנהגות מתחת לשמש, אמצעי זהירות, כל הבעד ונגד, שעות שמומלץ להיות בשמש. אז הגוף הזה מתישהו יתפרץ, יברח לנו, או יקבל מכת שמש או ישרף, או ילמד להיות תחת השמש כמו שכולנו למדנו. זהו, אני תומכת בקומפיינים ופרויקטים הסברה.
זה יכול להיות משולב עם פרסומות, אנחנו כבר בשוק כל כך עצום של הדבר הזה, ואף פרסומת, אף מילה, מלבד פעילים שהכרתי מלפני 8-10 שנים, אני לא שומעת ולא רואה שום מידע. אנחנו איפשהו נעצרנו כלומר כל מי שרצה קיבל, והייתה לנו רגיעה ושתיקה מוחלטת. אני עם סימן שאלה לדורות הבאים. כי תמיד בדרך קורה משהו. אני רוצה שילדים שלי ידעו את האמת על צמח קודש, ולא יקבלו חוות דעת שגויה או מוטעית מכל מיני מקורות לא ודאיים. אז בבקשה, תשים לי כל הלינקים פה של המידע בעד, נגד, של הרופאים מדברים, מומחים מדברים, סטלנים מדברים, זוגות מדברים, חולים, בריאים, כל מיני סוגים. אנחנו רוצים לבחון באיזה צורה אנחנו פותחים שוק, איזה מוצר הולך לצאת לשוק. ברגע שפותחים שוק זה אומר שיש שפע של מוצרים, שפע של דגמים, שפע של טעמים. יש לנו פה חבר'ה חוזרים מחול, במיוחד לקראת האירוע הזה. אנחנו כולנו מתרגשים לטום טריפנים של אפרסק בתוך הזן נדיר שפיתחו. יש שפע. אני יותר אוהבת מוצר טבעי, כמה שיותר מקורב לטעם הטבעי שלו, כולל צורכים לא רשמיים. הגיע הזמן. יש לי שאלה פה, חומרי הדברה, ואנחנו היום נצלול עמוק לתוך הפרויד. חומרי הדברה, בטעם אני אומרת יש, גם חקלאי בוודאות, מרגישה פה טעם. ככה, קודם כל, יש לנו כמה חברות, כן? בלימודים אנחנו מציינים אותם גם בזלת. יש לנו פה כמה גופים מאשרים. מעולה. השימוש עלול לפגום בכושר נהיגה. מעולה. עלול. זה לא זהירות, אין לנהוג. עלול. כל הכבוד. אנחנו יודעים שעל משתמשים חדשים זה משפיע חזק יותר, ובאמת עלול באחוזים גבוהים. ועל משתמשים קבועים זה פשוט זהירות כזה, תהיו בתשומת לב, כן? אתם לא במיין רגוע, במיין רגיל בכל מקרה, לא כמו שלמדנו נהיגה. אפילו חשבנו על העברת מבחני נהיגה כאלו ואחרים, זה כמו נהיגה מונעת, מבחני נהיגה לאנשים מעשנים.
כמו שאנחנו מציינים מערות, אני מצטערת שאני מכבידה עליכם, אבל מה שאתם עושים בשוק, אם אנחנו בשנת 2026, עדיין עם פרסומת של זונות בתוך אני ככה, הקזינו והמשחקים וכל הטרולולולו אסור בארץ. אז למה אתם משיכים לקבוצה הזאת מכירת קנאביס? אני נורא כועסת. זה כאילו, מה אתם רוצים לגרב בן 16 שאסור לו? אתם כאילו בכוח רוצים שיבואו אליכם ויבדקו אתכם מאלף עד תו? מזעזע, באמת. אני אפילו לא יודעת עם מי אני מדברת, והרשמים שלי על העמוד שלכם, אני לא אשליך את זה על אנשים מאחורי המסך, אבל מי שבנה את העמוד הזה בנה אותו מזמן, זה מזעזע וזה דורש שינוי. ככה, בפרויד אני לא רואה אוקיי, אז הרפואה היום בודקת THC. הרפואה לא יודעת מה זה ה-THC הזה, CBD אנחנו יודעים זה קנבינואידים שונים. CBD, שזה כמעט לא נשאר פה, שזה הצמח קנאביס, על שם זה הוא נקרא. THC, אלוהים יודע מה זה. רפואה אמרה בוא נבחן את ה-THC, את המסוכן שאנחנו מפחדים ממנו, ואז אנחנו נפתח שוק, נוציא את זה כמו אקמול, נעשה מסחריאדה מכאן להודעה חדשה, ונפתח גם שדות לצמיחה. זהו. הרופאים אחראים על כל הגוף, על כל משלם רופא אחראי. אני נכון להיום לא משלמת. אני לא רוצה שהרופאים ייקחו אחריות על מה שאני עושה. באחריותי בלבד. כי ככה זה נראה נכון להיום. כי אני מעשנת פה חומרי הדברה בהסכמה, בידיעה. בודקים אותי רוצים לבדוק אותי אחר כך על THC. חבר'ה, מאיפה אני יודעת? אולי ה-THC הזה מהריסוס? כאילו, מה אתם רוצים בכוח שאני אעשן ריסוס? לא, זה במרשם. אנחנו יודעים בן אדם סופני, הולך למות. אנחנו יודעים שזה לא יזיק לו. יש לו מרחב של חיים עוד שנתיים, וזה מזיק במצטבר אחרי 5 שנים. אז אנחנו ניתן לו את התרופה הזאת. חשבתם על זה? לא. אתם יודעים רק להאשים, אף אחד לא לומד. אז היום אנחנו עושים הפוך. אנחנו לומדים במקום להאשים. ואז אנחנו אומרים, רגע, אנחנו כצרכנים פשוטים, אנחנו לא יודעים מה באמת מתחולל מאחורי האזהרה הזאת המסוכן, שהוא THC, שהוא בסטטיסטיקות ובהתנסויות ובלימוד ובמעקב אצל רופאים היום, שיש כנראה איזשהו הסכם שרוצים, מה טטרואידרוקנבינול, טטרואידרוקנבינול, זה לא קשור להדברה, זה THC. טטרה, טטרה, 4, 3, טטרה. הידרו, יעני הידרו, משהו שבמים, קנבינול. קנבינול. אתם מבינים? זה לא קשור להדברה. זה משהו שיכול לשנות
לשנות את ה-DNA שלנו. אני בתור משתמש פשוט עם ידע כזה עמוק, לא הייתי נוגעת בדבר הזה, לא הייתי נוגעת. רגע, מה רציתי להסתכל? הדברה? זה מה שמפריע לך, מאמי, הדברה? בואי נראה. דווקא על פרויד, אני קראתי לו פרויד, בעברית קוראים לו פרויד, באנגלית קוראים לו משהו אחר. זה לא פרסומת, זה לצורך ההדגמה, תעזבו אותי בשקט. מה רשום לנו פה? בואי נקרא. תפרחת קנאביס. כלומר, זה, תקשיבו, זה לא פרויד בקופסה פה. קנאביס, שקראו לו פרויד. ערכים שלו מדודים, T22, C4, אינדור. הכל פתוח, חבר'ה. אינדור. גדל בתוך קופסה. THC ריץ', היבריד. היבריד זה כעיקרון גם כמה הגדרות יש היבריד, מה שמתכוונים. זה יכול להיות שהוא צמח הידרופוני, ולא, זה לא מעניין אף אחד כאילו איך הוא צומח. זה כמו עגבנייה, יכולה להיות הידרופונית ויכולה להיות אדמתית. אבל אנחנו כן רוצים לדעת איך היא גדלה. כאילו אנחנו עד כדי כך, כן, אנחנו עד כדי כך בקיאים בטעמים וזה, אנחנו רוצים אפילו את זה להבדיל, כן? אפשר לציין הידרופוני או אדמתי. אינדור זה רוב הסיכויים הידרופוני, זה העניין. אוקיי, אז יש לנו הידרופוני, היבריד, עשיר ב-THC. מה מעט עם השמש שלך? היום יש תאורה יותר טובה משמש, יותר חזקה. לכן הפרח מקבל צבע גלגל, והוא יותר חזק כביכול. ה-THC שלו יותר עשיר. יותר עשיר. זהו, כאילו, הם לא חוסכים פה, כן? הם לא חוסכים פה. חבר'ה לא חוסכים פה. לכל מי שמבין בפרח, ומקשיב לתוכניותיי, וואו, זה מין בידור, לא בידור, נכון? זה כאילו כזה, למי שמתמחה בזה, ולמי שמתמחה בזה, רצינו ריסוס לראות, ריסוס מאוד מפריע לנו, באמת, בטעם, ריסוס מאוד מפריע לנו בטעם. זה אנחנו היינו פה עם טעימה של 4 סוגים לפני זה, זה הסוג החמישי, ואני חייבת להגיד, זה הסוג הראשון שלא מציין על הריסוסים שלו. כן, אני לא רואה, הנה, סליחה, זה בצד, אוי, איזה דיזיין, זה בצד, מדהים. בצד הקופסה יש לנו גם תאריך, והנה בבקשה, זה גם ריסוס ביולוגי, גם ריסוס כימיקלי. יש עוד משהו, אני חייבת, אתם רוצים גם לראות? בואי נסתכל, אני פה אסגור שלא יהיו שאלות. אי אפשר, אני מנתקת רגע ואז אני מראה לכם. ריסוס במיקרואורגניזמים, ריסוס כימיקלים והקרנות בטא.